שלום חברים, אז כאשר יש לנו עובד, יש את המשימות שאנחנו רוצים שהוא יעשה היום, יש את מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה השבוע, מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה באופן כללי, יש את מה שהוא יכול לעשות בפועל, יש את מה שהוא יכול לעשות, יש את מה שהוא רוצה לעשות, יש את מה שהוא עושה בפועל, לפעמים הוא עושה יותר מה שרצינו, לפעמים פחות מה שרצינו וכו' וכו'. עכשיו מה שצריך לדעת זה שיש פה שאלה, השאלה היא זה כמה משימות לתת לעובד בהנחה שהוא לא יכול לעשות את המשימות. אני אסביר שוב, נגיד שיש לנו עובד שאנחנו רוצים שהוא יעשה ככה משימות, 100 משימות, אבל בפועל הוא יכול לעשות רק 3, למה? כי אי אפשר לעשות 100, אפשר לעשות רק 3, אבל אם זה תלוי בנו אנחנו רוצים שהוא יעשה 100 משימות. אז השאלה היא האם וכמה לספר לו על 100 המשימות האלה, או להגיד לו רק את 3 משימות שהוא יכול לעשות. זאת אומרת, אם יש לנו עובד שנגיד יש לנו 100 משימות לתת לו, ונגיד שכל משימה לוקחת שעה, ונגיד שיש לו רק 3 שעות, אז בעצם הוא יכול לעשות רק 3 משימות. אז היגיון אחד אומר, בוא ניתן לו רק את 3 משימות, כי יש לו רק 3 שעות פנויות, בוא ניתן לו את 3 שעות משימות, שהוא יעשה את זה וזהו. אפשרות נוספת אומרת, בוא ניתן לו את כל 100 המשימות, שיהיה לו בראש את כל 100 המשימות. אפשרות נוספת אומרת, בוא ניתן לו רק משימה אחת, שהוא יסיים איתה, הוא יעשה עוד משימות. אז מה שצריך לדעת זה את הדבר הבא, לפעמים, אם אנחנו ניתן לעובד יותר מדי משימות, גם אם אנחנו לא נגיד לו לעשות את זה עכשיו, לדוגמה נבוא לעובד ונגיד לו תקשיב, אנחנו רוצים באופן כללי שאתה תעשה ככה וככה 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 וככה, ובפועל הוא יכול לעשות רק 2 משימות, 3 משימות מתוך 100 משימות, אז יכול להיות שאם יהיה לו בראש יותר מדי משימות, הוא יתבלבל, הוא לא ידע מה לעשות, יהיה בלגן והוא יאבד את העשתונות והוא לא יעשה כלום. זה אפשרות אחת. ולכן, במובן הזה עדיף לתת לו כמה שפחות משימות, שזה אומר אם יש לו היום, נגיד תקציב של 3 שעות והוא יכול לעשות רק 3 משימות, ניתן לו רק 3 משימות, שבאנלוגיה היותר מעשית זה בוא ניתן לו משימות רק לשבוע הקרוב, רק לחודש הקרוב, רק להיום, משימות שהוא יכול לעשות אותם, בוא ניתן לעובד רק את המשימות שהוא יכול לעשות אותם. בתרחיש העוד יותר, אם אנחנו מקצינים את זה, בוא ניתן לעובד תמיד רק את המשימה הבאה, או בוא ניתן לו רק את המשימה הבאה ואת המשימה שאחריה, אבל לא ניתן לו פול מאגר של משימות עתידי, כי זה יכול לבלבל אותו וכו' וכו'. זה כיוון אחד. והיתרון של הכיוון הזה, כי לפעמים כשיותר מדי נותנים לעובד משימות, זה יכול להוציא אותו מריכוז או מה שזה לא יהיה. אבל חברים, יש לשיטה הזאת גם חיסרון. כי מה שקורה אצל עובד זה שנניח שיש לו 3 שעות פנויות, ואנחנו ניתן לו רק 3 משימות, אבל ברגע שיש לו רק 3 משימות, אז הוא לא מספיק בלחץ. מה זה אומר לא מספיק בלחץ? אנחנו לא רוצים שיהיה בלחץ, אבל אנחנו רוצים שיעשה את המקסימום שלו. ומה שקורה שלפעמים ברגע שהוא לא רואה שיש לו הרבה משימות, אז הוא לוקח את הדברים יותר באיזי, הוא לא מתנהל נכון, לא עושה את הדברים נכון, אבל אם הוא רואה שיש לו עכשיו עוד 100 משימות לעשות, אז הוא עושה את הדברים הרבה יותר מהר. ולכן חברים, עדיף לתת לעובד כמה שיותר משימות מהזווית הזאת. פרספקטיבה נוספת שיכולה להיות, שיש לנו עובד שאנחנו רוצים שהוא עושה הרבה מאוד דברים, ובגלל שהוא לא יודע שיש לו לעשות את הדברים האלה, אז הוא עושה את מה שאנחנו מבקשים ממנו, הוא עושה. אבל אם הוא יודע שיש לו הרבה יותר משימות, אז מה שקורה, הוא היה מנסה להתייעל, העובד שלנו היה מנסה להתייעל, ולדוגמה, הוא היה מבקש, אומר, תקשיבו, אני צריך עוזרים שיעזרו לי, אני צריך שאנשים יעבדו תחתיי, או מה שזה לא יהיה. ולמה הוא היה עושה את זה? כי הוא מבין שיש לו 100 משימות שהוא צריך לעשות, אז הוא היה מנסה לחשוב איך אפשר לעשות את זה הכי יעיל, ויכול להיות שאפילו הוא מבקש עובדים נוספים שיעשו את זה תחתיו. אבל ברגע שהוא חושב שיש לו רק 3 משימות, אז הוא אומר, טוב, הנה, אז יש לי 3 משימות, עשיתי אותם, וזה נגמר הסיפור, אז מה הבעיה? הכל טוב. ולכן חברים, אתם כשאתם מנהלים עובד, אתם צריכים לדעת לקלוט את הסיטואציה, האם מדובר בסיטואציה שהעובד לא עושה את העבודה שלו, מרוב משימות הוא הולך לאיבוד, או שאולי, בגלל שאין לו מספיק משימות, בגלל שהוא לא רואה איפה הספינה נוסעת, בגלל זה הוא עובד בקצב שלו, בקצב טוב, אבל לא מספיק טוב, כי הוא יכול לעשות דברים הרבה יותר טובים. אז במקרה כזה אנחנו נעדיף לספר לו שיש לנו משימות מכאן ועד החלל החיצון, כדי שהוא תמיד יחשוב על איך לעשות את הדברים יותר טוב. ולכן כל מקרה לגופו, אבל צריכים להיות מודעים ליתרונות ולחסרונות בכל אחת מהאפשרויות, ותחשבו על זה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לנהל מנהלים, ניהול עובדים וכו' וכו', ואני אתן עוד פרספקטיבה. הפרספקטיבה אומרת את הדבר הבא, גם בן אדם מול עצמו, הרבה פעמים ברגע שהוא רואה איזה מטרה מאוד גדולה, לפעמים זה עושה לו דאון והוא לא עושה כלום, ולפעמים זה נותן לו יותר מוטיבציה והוא רץ יותר מהר. ולכן כמו שאמרתי, כל מקרה לגופו, וגם בנושא הזה אפשר להיכנס לאתר, לכתוב התמדה, מוטיבציה לעובדים, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.